השמנים, כן, כל השמנים. אחר כך את כל השלים תעשי גם. לא חשוב, תלת תעשי, אבל לא ראיתי. ואת עמק תעשי אחר כך לחום, זה בשביל האורז, זה ישים למעלה. גם זה צריך, זה, פה, כן, כן, חייבים. נכון? כן. מה אתה עושה? ספרות. לא, זה האור לא טוב. אה? האור לא טוב. בוא. כנס פנימה. הולכים לאוהל ששושה הכינה. רואים אותה פה מכינה את השולחן של השתייה. זה בר משקאות. זה הסטאז' שלה, היא עוד מעט הולכת לעשות הפקת אירועים ומסיבות. אי אפשר להכניס את זה צמוד צמוד. מה עושים? תמשכי את זה. תקראי את זה מהזה, אני אשים את זה אחר כך. אחלה. תחתוך לה שם, נו, תראה לה, תפתח לה שם את מה שקשרתי. והיא עדיין כבר מהכיסים, היא עצלן. פסח 2010. שימו לב לקווים העקומים. שושה, לא סידרתי ישר את הכוסות, הכל עקום. שעות לבנים, שידור, פרחים. בתוך פה זה יהיה השולחן של הסלטים הקרים. מה אתה צלם? ופה יהיה הבשר והלשון. נראה לכם אחר כך הכל. פה יהיה גם כן חם, המרק. דרך אגב, רק שתדעו שיובל, אתם רואים אותו עכשיו בתמונה, הוא היה זה שאחראי פה על הקמת האירוע. הוא עזר לנו בחושו הטכני המפותח לבצע פה את כל הפעולות. וזאת אהבת חיי. שושה, תגידי שלום. שושה, תגידי שלום לכולם. למי אני אומרת שלום? לי, מי יראה את זה חוץ לכל מי שרואה, ממך? כל מי שיראה. זה נראה לך בסדר? בוא נראה, נראה לי 100%. יופי, אז יאללה, תתחילי איתך. אנחנו צריכים גם קישוט פה, לא? אתם קולטים מה קורה פה בתוך האוהל? 8x8. מתלהב, די, מספיק. 64 מטר מרובע. אביב הגיע, פסח בא.